איך להתחיל? מה, פשוט לדבר? אתה רוצה? יש הצגה? יש... בוא נתחיל משם. היי, אני עידן. אני איריס. קוראים לי הדס. I am Vanessa. אני מתנדבת בפרויקט של VR כבר יותר משנה, ואני רוצה לספר לכם על זה. כבר בהתחלה הרגשתי שזה פעילות ממש מיוחדת ושונה משאר הפעילויות. זה פרויקט שיש לי בלב, כי הוא נותן לי קול. תמיד רציתי איכשהו לפעול למען בעלי חיים ולהתחיל להשפיע על בני אדם. אנשים מבינים, אנשים מתרגשים, אנשים שואלים שאלות. הרבה יותר פשוט לעשות את ההסברה, הרבה יותר קל להסביר ולהנגיש אותה, כי הבן אדם היה שם, הוא לקח חלק במה שהם עוברים. הרבה פעמים, אחרי שאנשים מורידים את המשקפיים, אני מסתכלת להם בעיניים, אני רואה את העיניים שלהם מבריקות. איך פתאום העולם שלהם טיפה מטלטל. מה שנקרא, איפה אני חותם? אמרתי, אתה לא צריך לחתום על כלום, אתה צריך פשוט לעשות חוזה עם עצמך שאתה לא תשנה לנו דבר כזה. לראות מי שמוריד את המשקפיים ושרדות לו דמעות. אני מחזיקה להם את היד ואני אומרת, אני מצטערת שאתם צריכים לראות את זה, אבל זאת המציאות, והם מסכימים איתי. אם אתם רוצים לעשות אקטיביזם, אם אתם רוצים לשנות את התפיסה של הציבור, לעשות את העולם הזה למקום יותר טוב, אני באמת ממליץ על הפעילות הזו. אני מרגישה שאני עושה מה שאני רוצה, מה שאני הכי אוהבת לעשות. זה לא משנה כמה אתם, לא משנה איפה אתם, מה הרקע שלכם. מלא אנשים מגיעים בתור מתנדבים, זו חבורה מגובשת, זה פשוט מומלץ. בואו תצטרפו אלינו.